אהרון רזל הוציא סינגל חדש בשם ימי צפת, מתוך אלבומו העשירי שיצא בקרוב. קודם נאחל לך מזל טוב על השיר והאלבום החדש. אז שלום אהרון. שלום אחי יובל. אז על מה השיר ימי צפת מדבר? השיר ימי צפת מספר קצת זיכרונות שלי מהימים שבהם יצאתי למסע לגור בצפת. באמת אני ירושלמי, מי שמכיר אותי. אני גר בנחלאות, בשכונה מאוד יפה בירושלים, ואחרי הצבא, כמו הרבה ישראלים, יצאתי ממסע חיפוש עצמי, זה דבר שהוא שכיח ונפוץ, כי אחרי שאתה 3 שנים ככה במדים, ואתה רוצה קצת לגלות מי אתה, ואיכשהו השם זימן לי, הקדוש ברוך הוא, להגיע לעיר צפת, ושם היה לי מאוד קסום, ככה פתאום להיות לבד עם עצמי, והשיר הזה מספר על הימים מהם. באיזה שלב בחיים הבנת שאתה רוצה לעסוק במוזיקה? אני חושב בצפת, שם. אני אמנם הייתי בלהקה צבאית קודם, ושם באמת כבר אני מנגן מגיל צעיר. אתם יודעים שאני בא ממשפחה מוזיקלית, כולנו ניגענו, יש לי את האח יונתן, הזמר ובן דוד ניצן. אבל בוא נגיד שלא ידעתי מה אני אעשה בדיוק בחיים. ואיכשהו אחרי הצבא פתאום גיליתי שאני אוהב לשיר, אני אוהב להלחין שירים, ראיתי שיש לי ממש רצון לשתף את העולם עם השירה שלי. אתה בעצם איש מאמין, תספר את התהליך שעברת עד עכשיו בתוך תעשיית המוזיקה. עכשיו בלבלת אותי קצת. את שואלת אותי אם אני מאמין, חשבתי שאולך לשאול אותי על אמונה, ואז אומרת לי על התהליך שעברתי בתעשיית המוזיקה. אתה איש מאמין, נכון? אתה מאמין בדת, וכל כן. החיים שלך הם סביב הדת. ולצאת משם לתעשיית המוזיקה, זה לא קצת קשה לצאת? לא. מי שאת שואל שאלה מאוד טובה, ואני תמיד מספר בהופעות של בדיחה, שבאמת שהייתי קטן, אז היה השיר הכי עצוב שהכרתי, זה היה, הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה. את מכירה את השיר הזה? כן. זה רק אלצן, זה שיר כזה עצוב. כאילו רוצה להגיד שמי שחוזר בתשובה מסכן, מהלך עליו. ואולי את יודעת, אבל היום באמת הרבה אנשים בתעשיית המוזיקה, זמרים, בנאים, הרבה מהם גם אנשים דתיים, וזה לא כל כך סותר. להפך, אנשים, אני חושב שיש צמאון בציבור, כל הציבור הישראלי, לא רק הדתי, גם חילונים או מסורתיים, ככה לקבל מסרים דתיים, רואים את זה גם לדמה. כוכב נולד, שגם הרבה פעמים יש ילדים או נערים דתיים או מסורתיים. זה דבר מאוד יפה בעיניי בעם שלנו, שיש אהבה כזאת למסורת וחיבוק של זה, והנה, תודה שאני פה עושה רעיון באש של הנשיא. בקיצור, אני מרגיש בעיקרון שזה לא מתנגש, גם האמונה וגם השירה, ובעם היהודי השירה הנגידה הולכים ביחד מאוד, כמו שבטח את יודעת. וזה חלק מהחיים הדתיים, ליצור, לשיר, לשיר לקדוש ברוך הוא, לספר על החוויות שלך. מאיפה מגיעה ההשראה שלך למוזיקה? השראה למוזיקה, אני מתכוון להגיד מה ההשפעות שלי, מי משפיע עליי. אז שאלה מאוד ארוכה, והתשובה היא לא פשוטה, אבל אני יכול פשוט לספר כל מיני אנשים שהשפיעו עליי בחיים. א', קודם כל, אני גדלתי על מוזיקה קלאסית. אני גדלתי מגיל מאוד צעיר, כמו, תראה, את ילדים שלוקחים אותם לקונסרבטוריון, וסיטלים, ואני ככה גם כן גדלתי מגיל צעיר מאוד. אולי מגיל 5-6 גדלתי, ובהתחלה לא אהבתי זה, הייתי ילד קטן, חייבו אותי לנגן קצת, הבטיחו לי שוקולד, תראה, כמו שאמרו לי ילד קטן, ואחר כך באיזשהו בתיכון, מאוד אהבתי לנגן, וניגנתי פסנתר וכינור, ועד היום אני מאוד אוהב מוזיקה קלאסית, וזה מאוד משפיע עליי. חוץ מזה, בתור ילד, אהבתי מאוד את להקת החיפושיות, ואהבתי מאוד מוזיקה של שנות ה-60, כי ההורים שלי חזרו בתשובה, והם גם היו ככה, יש לי אמא שהייתה בוודסטוק, אתה יודעת מה זה אומר? היא הייתה אחד הפסטיבלים הגדולים של המוזיקה שנות ה-60, של ה-היפיז. ומאוד גדלתי על בוב דילן ומוזיקה עולמית, סטיבי וונדר, וגם גדלתי על אמנים בארץ שמאוד אהבתי, כמו כולם, קצת אהבתי מתי כספי ויוני רכטר,
ואני חושב שכולם השפיעו עליי קצת. הרבה פעמים שאני כותב משהו, אני לפעמים נזכר באיזה שיר שאני אוהב, וניתן לי קצת איזשהו מקור השראה. העיר צפת תופסת מקום רחב באלבום וגם אצלך בלב. תספר לנו על זה קצת. צפת זה מקום מאוד מיוחד, כי הוא משלב את הרוחני ואת האומנותי. מצד אחד זה עיר קדושה, לדעת שהאריזה, שהוא היה מקובל הכי גדול, שבעצם גילה את הקבלה ואת את הצד המיסטי של היהדות, כן? לא את הוא היה גר בצפת, וזה עיר מאוד עם הרבה מיסטיקה, ואנשים באים לשם, שחוזרים בתשובה, באים לשם להתחבר למקום מאוד רוחני, אבל מצד אחד אין שם לתלחת כמו בבני ברק, או לא יודע מה, אפילו ירושלים. בצפת זה מקום מאוד, כשאתה מגיע לשם אתה נרגע קצת. קצת כמו לנסוע לדרום, אתה יודע, אני אתמול הייתי בדרום, ואני מבקר ביסי, ומשהו, לצאת מהמרכז קצת מרגיע אותך, הלב נפתח, יש לך זמן יותר, להתבונן על דברים, לחוות דברים. אז ככה, בשבילי הייתה, צפת הייתה מקום של לטייל הרבה בנערים, להתבודד. להתבודד זה דבר שרבי נחמן מברסלב אמר לחסידים שלו, לצאת לשדה ורק לדבר עם השם בשפה שלך. לא מתוך הסידור ולהגיד את המילים שכבר אמרו אותם אלפי פעמים, אלא מה שאתה רוצה, תדבר עם השם, תזכה, תגיד לו, תדעת, תפלל מה שאתה רוצה. וזה מקום שהייתי עושה התבודדות. ומקום שמקום מקסים. אמליץ לכולם לנסוע לשם פעם. תודה לך, אהרון רזאל. נאחל לך הרבה בהצלחה בהמשך. תודה גם לך. אני רושם שלא אשכח, לא אשכח אותם ימים. יצאתי כי שמעתי את קולך, כמו בי בפנים אותך ראיתי בעיני ילדים הקטנים השובבים בתוך צבעי חמה שבא בין ערים. אדם יוצא אינו יודע מה צפון לו בדרכים, הנה יצאת לקראתי. הדלת נפתחה בסמטאות האבנים, בין שיחקו הילדים באותיות ובמילים. אותך ראיתי פה ושם כמו במשחק המחבואים, מציץ עליי משגיח מן החלונות שהיו פתוחים. אדם יוצא ומשאיר חלון פתוח לעולם, אני מצאתיך לקראתי. השמיים שפתחת מעליי, שתקתי ושמעת תפילותיי. היית לי עמוד אש בלי לבקש, עמוד ענן בשביל חדש וישן. השמיים שפתחת מעליי, אני שתקתי ושמעת תפילותיי. היית לי עמוד אש בלי לבקש, עמוד ענן ולא שאלתי אותך לאן. ואז הם באו השירים, המגינות והמילים, כששאלו אותי הילדים, אני עניתי בצלילים. אותך ראיתי לעת ערב, לעת כוכב, מתוך דיבוק החברים, מתוך שתיקת עצי הזית, ענפיהם היו פורסים, כמו כהנים המברכים, עטופים בטליתם, אדם לפני שהוא יוצא. השמיים שפרסת מעליי, שתקתי ושמעת תפילותיי. היית לי עמוד אש בלי לבקש, עמוד ענן בשביל חדש וישן. השמיים שפרסת מעליי, שתקתי ושמעת תפילותיי. היית לי עמוד אש בלי לבקש, עמוד ענן ולא שאלתי אותך לאן. עכשיו אני מנגן על הגיטרה שניגן לנו אבי, ילדותי לפני שינה כדי שרדם במנגינה. עכשיו כשאיני יכול לרדם אני קם ומנגן בשקט קצת, כי בני הקטן כבר ישן. אותה מנגינה כמעט, אותה גיטרה קצת,
יותר סדקים ושנים שעברו.